שלום שלום, מדהים, לא משנה מה, אין דבר שגורם לצבא שני של המפה הפוליטית לקבל ולהבין שלפני הכל יש כאן ממשלת ימין עם 64 מנדטים, שלא לדבר שגם בצבא שני של המפה הפוליטית יש לפחות עוד 5-6 מנדטים שאוחזים בדעות ימין. אז קודם כל אנחנו כאן ואנחנו מושלים, אוקיי, וזו עכשיו, זכותנו עכשיו אני גם אתם. אנסה לשאול שאלה, באמת. רגע. רק אני תגיד, תודה עכשיו, באמת שהם מאפשרים לנו למשול. אני לך, אני יודע שאני נכנס לך בקלות רבה. בבקשה. כן. הם, כן, יש התלהבות גדולה באוזניה שלי מכל פעם שאת מגיעה. חשבתי מזה שאני פולצה שחורה. אולי מתלהבים מזה שאני פולצה שחורה ולא לבנה. כן? בבקשה. זה טלוויזיה. שופטי העליון ציינו כמה וכמה נימוקים משפטיים להחלטות שלהם. מה מזה מקובל עלייך אולי? עכשיו, אני אתן לי חצי, באמת, דקה אני עושה את זה באמת בכלילות. אין לי, אני לא רוצה לעשות שימוש במילים פומפוזיות, כשלעצמי אין לי בעיה לומר שאני קראתי את פסק הדין ותחושה קשה של מה שנקרא בוז קל, עלתה בגרוני מהסיבה הפשוטה שלבית המשפט העליון הייתה מטרה. המטרה אחת והיא לבטל את דרעי כשר. אז הם לא עשו את זה תוך ביטול חוק יסוד, וואו, תודה באמת שהם לא התערבו בחוק יסוד, הם עשו שימוש בכלי שאינו המשפטי, ביציר של הפסיקה והמשפט המנהלי, מה לא סביר? לא סביר שדרעי יהיה שר. ולמה זה לא סביר? אליבא השופטים. מילא שהחוק שאנחנו חוקקנו מאפשר את זה. זה לא סביר כי יש לו הרשאות. אז הם שכחו שיש דבר בישראל שנקרא חוק המרשם הפלילי ותקנות השבים. תיק השוחד מלפני למעלה מ-20 שנה התיישן ונמחק, ואסור לקחת אותו במניין השיקולים. והם גם שכחו שתיק המיסים שהסתיים בעסקת טיעון, ראשיתו בתיק שוחד, שהפרקליטות החזיקה 5 שנים על ראשו של דרעי, ונגמר בשום דבר, ותיק המיסים הביאו כי עשו לו מעשה גל הירש, וזה חרפה בפני עצמה. בית המשפט העליון, ברוב שערוריה, חושב שהוא יודע יותר טוב ממני, מעוד 62 חברי כנסת נבחרי ציבור, מראש ממשלה מנוסה, ומחברי ממשלה מנוסים, אם דרעי יכול להיות שר או לא יכול להיות שר. והם המציאו את הדבר המשפטי מה, הבא. מה, רגע, חברת כנסת גוטליב, מה אפשר להבין מדברייך? רק רגע, אני מבין מדברייך שכל הבית משפט עליון הזה, זה דבר מיותר מבחינתך. זה מה שהבנת. הם לא מבינים, הם לא יודעים. זה מה שהבנת, שאני מחזיקה לך כזה אינטליגנט. באמת. בית משפט העליון, כן, אני מוכרח לומר שזה מה שאת יודעת מה, זה מה שהאזרח ששומע אותך מבין. אלה לא מבינים כלום, הם סתם, הם בלבלים במוח. בית משפט העליון איננו מיותר, ובלבד שהוא יפסוק על פי הפסיקה. גם בגץ איננה ערכאה מיותרת, ובלבד שהיא תפסוק על פי הדין, כי לפי חוק יסוד השפיטה, אין לשופט אלא את מורה הדין והוראות החוק. אז מה לעשות? ואם זה, העליון, אם הפסיקה לא מוצאת חן בעינינו, אז אנחנו לא. משליחים אותה לפח. רגע, יש לי חדשות. חדשות מזהירות. לא ידעתי. הרי אין אף אחד מעל החוק, נכון? גם לא שופטי בית המשפט העליון. שופטי בית המשפט העליון פעל ומחליט בניגוד לחוק. כי עילת הסבירות לא קיימת בחוק. בית המשפט העליון המציא אותה. היא לא קיימת בחוק. הוא המציא אותה במשפט המנהלי, לפעמים לוקח זמן ברמה המשפטית למצוא מה המסקנה המשפטית המתבקשת, וזה לא בושה להעביר ביקורת. אני רק יכולה לומר לך שאני יוצאת חוצץ ונחרדת מאוד מעצם העובדה שהנשיאה חיות שבוע שעבר בהפרה ברגל גסה של כללי האתיקה של שופטים שחלים עליה, היא עדיין שופטת, יצאה לציבור ודיברה והביעה דעתה על נושא ששנוי במחלוקת בלב השיח הציבורי. אסור לה. היא גם העמידה את עצמה בניגוד עניינים, כי היא דנה בעתירות לגופן ותדון בעתירות כנגד הרפורמה. היא דיברה בכנס של משפטנים. לא, הנשיאה חיות, שבוע שעבר נחמד לתקוף כל היום, זה נורא נחמד לתקוף כל היום את השופטים ולהגיד להם תשתקו, אסור לכם לדבר. סליחה, סליחה. אבל כנראה שהגיעו מים. אבל לא, יש לי חדשות בשבילך. השופטים מדברים רק בפסקי דין, זו השפה שלהם, הם לא מדברים לציבור במסיבות עיתונאים, הם אינם עורכי דין, והם אינם מובילי דעת. היא לא דיברה במסיבת עיתונאים, היא דיברה בכנס משפטי, היא דיברה לציבור. היא כינסה אתכם, היא כינסה מסיבת עיתונאים, יכולה לקרוא לזה איך שהיא רוצה, היא כינסה את כל התקשורת להקשיב לדבריה שחרחרו ריב ומדון בעם. אבל את יודע מה המזל? המזל שאני בכנסת, ולא רק אני, לצידי עוד 63 חברי כנסת.
שמתכוונים לעשות כל מאמץ ולהפוך לילות כימים ולעבוד קשה מאוד לכינון הרפורמה של השר לוין, נכונן את פסקת ההתגברות, נבטל את עילת הסבירות שהדעת לא סובלת בעולם המשפט, ששופט יחליט מה סביר, מותר לך לבצע פעולה מסוימת בחוק, אבל השופט יחליט אם זה לא סביר. ולבסוף רציתי להזכיר לבית המשפט העליון, כל הכבוד, באמת, איך אתם מתעסקים בדבר הזה, ואתם שוכחים שעל ידכם שלכם פגיעה בביטחון מדינת ישראל. אפשרתם למוסטפא דיראני לתבוע את מדינת ישראל. פיטלתם נועל שכן כי חשבתם שדמר... הם לא רק עוברים על החוק, הם גם פוגעים בביטחון מדינת ישראל. בוודאי, רגע, תן לי להשתות את המשפט שלי. עוד שלי. רגע תעמידי אותם לדין, וגמרנו. לא. שופטים כן. לדין? סליחה, אני פניתי לשר לוין שיגיש קובלנה נגד הנשיאה חיות. וחד וחלק, היא עברה על כללי האתיקה. היא לא מורנת מהחוק.